חזרנו למה שדיברנו. כן, אבל זה ההיפוך שלו, זה ההיפוך שלו. למרות שזה, למרות שאם בן אדם נגיד, מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב, לא אכפת לי שאלוהים רוצה שאני לא רוצה את זה, אני כן רוצה את זה. כאילו אם בן אדם נגיד, לא אכפת לי שאלוהים החליט שיחאב לי, אני למרות שהוא החליט שיחאב לי, אני מתנגד לזה, ואני אומר שאני כן רוצה שישרפו אותי באש. אז הגעת להשתרף אותי במים. אתה יודע, כאילו גם אם אתה תגיד, אני אלוהים, עד הסוף, אז אתה לא כפוף לחוקיות של הכאב, ואז גם לא אכפת לך שישרפו אותך באש. אני אומר, לא, אבל אני לא יכול להתנגד לזה, זה ככה אלוהים רוצה שיחאב לי. בסדר, יפה, יפה, אבל זה מלך טוב, מה אכפת לך, אבל הוא רוצה שיחאב לך, קבל את זה. לא, אבל לא יכול לקבל את זה, אבל אני לא רוצה את זה. אז תסבול, אז כאילו אתה גם מקבל על עצמך את החוקיות של העולם, ואתה גם לא זורם איתה עד הסוף. למה זה היפוך? אני קודם כל אסביר מה שרציתי להגיד. אתה עכשיו בתוך סרט של טום וג'רי, אוקיי? לוקחים... עזוב, תן לי דוגמה, עליי. ממך, ממך. עליי עכשיו אני כאן בבוקר. יפה, יפה, נו. אלוהים רוצה שיהיה לך רע. המציאות רוצה שלא יהיה טוב. המציאות גם רוצה שאתה לא תרצה את זה. נו, ברור. מה אתה גם אומר מה היא רוצה? אני יודע שאני לא רוצה את זה. אני מסביר לך. אוקיי, המציאות רוצה שיהיה לי רע, וגם המציאות עושה לי שאני לא רוצה שיהיה לי רע. נכון. אוקיי. עכשיו השאלה היא זה מה אתה עושה עם זה. עכשיו השאלה, אבל אם המציאות עושה, מה זה מה אני עושה עם זה? נכון, גם זה קיים. עכשיו תקשיבי. אם אתה מקטין מראש, או נעשה היפוך, אם אתה גאוות, עם גאווה, אתה אומר, מה אכפת לי שהמציאות רוצה שיהיה לי רע? אני לא רוצה שיהיה לי רע. לא מתאים לי שיהיה לי רע. דוגמה, אשתך בגלל רע? רע לך בגלל זה? כן, עכשיו. עכשיו, אם אתה גאוות, אתה אומר, תראה, לא מתאים לי שקוראים לזה שאשתי תבגוד בי, לא מתאים לי. אוקיי, אבל מי רצה שהיא תבגוד בך? המציאות? המציאות הזאת שהיא תבגוד בך, נכון? זאת המציאות, המציאות. עכשיו, האם אתה גאוות, אתה אומר, רגע, אם בגדה בי, אני לא רוצה שהיא תבגוד בי, מה קורה? סובב. אבל אם אתה אומר, לא אכפת לי מה אני רוצה, אכפת לי מה המציאות רוצה. זה ההיפוך כמה שהיא אמרה. שכח, אנחנו לא רואים חדש. לא אכפת לי מה אני רוצה, אכפת לי מה המציאות רוצה. נניח שאני חושב ככה, אכפת לי מה המציאות. אז אתה אומר, אוקיי, מה המציאות רוצה שתבגוד בי? אז אני מיישר קו עם המציאות. איך אומרים, אתה חי על חשבונו של אלוהים, תיישר קו. אתה עכשיו נמצא בתוך מציאות, נכון? אתה בתוך מציאות, נכון? עכשיו, תיישר קו. מה זאת אומרת תיישר קו? מה שהמציאות מחליטה, תגיד קדוש. אל תווכח. אתה מתחיל להתווכח, אתה מתחיל לסבול. אוקיי. המציאות רוצה שהיא תבגוד בי? מקובל. שאני ארגיש רע, אין בעיה. המציאות רוצה שאני אשנא את זה? מקובל. המציאות רוצה שאני לא ארצה את זה? מקובל. מה המציאות רוצה? כאילו, תסתכל על עצמך כאילו אתה מציאות. תגיד, לא אכפת לי מה שימשון רוצה עם המציאות, אכפת לי מה המציאות רוצה משימשון. כאילו, לא מה אני, לא מה המדינה יכולה לעשות עבורי, מה אני יכול לעשות עבור המדינה. אתה מבין? אל תגיד, אני רוצה שהמציאות עתים לי. תגיד, אני רוצה שאני עתים המציאות. כאילו, זה תהיפוך. אני גם אני רוצה שהמציאות. אפשר משני הכיוונים. עוד פעם, עכשיו אשתך בוגדת בך, עכשיו הנה היא בוגדת בך, עכשיו אתה מסתכל, לא רוצה את זה, עד כאן זה עובדה, היא בוגדת, אתה לא רוצה, זה עובדה, היא בוגדת, אתה לא רוצה. עכשיו אם אתה נשאר בתוך שימשון, שימשון לא רוצה שאשתו תבגוד בו, מה הוא קורא? הוא סובב, אבל יש מישהו שמאוד רוצה שאשתו של שימשון תבגוד בו, המציאות, ויש מישהו שמאוד רוצה ששימשון לא ירצה את זה, זה המציאות. ועכשיו מה שיש לך את האופציה, זה לצאת משימשון, להשאיר אותו שיסבול, לא אכפת לך ממנו, צא החוצה. אני, מה שנקרא הפרעת אישיות, תיתן לנו את השם, אתה צריך להתנתק מעצמך, להתכחש לעצמך, להדחיק את הרגשות, בדיוק את ההיפוך, להדחיק את הרגשות, להגיד לא אכפת לי מה שימשון מרגיש, לא מנתי מה שימשון מרגיש, כאילו צא החוצה ותהפוך להיות המציאות. תגיד, אני מתכחש, זה לא אני. מי אני המציאות. אז אני רוצה את זה שהיא בוגדת, ואני רוצה את זה ששימשון לא רוצה. זה קל אתה אופן את זה. אנחנו עכשיו רק תרגיש את זה. אני מסביר לך, תקשיב, כי אתה שאלת קודם, האם אפשר לסבול ולרצות את זה. נכון. אז עניתי לך. אם שימשון סובל מזה שאשתו בוגדת בו, הוא לא יכול לרצות את זה. הוא לא יכול לרצות את זה שהיא בוגדת בו, כי הוא סובל מזה, הוא לא יכול גם לסבול מזה וגם לרצות את זה.
אבל כששימשון סובל מזה שאשתו בוגדת בו, הוא יכול לצאת החוצה ולרצות את זה שאשתו בוגדת, שאשתו של שימשון. זה לא אשתי, זה אשתו של שימשון. זה כבר לא הוא, יצא מעצמו. שימשון יכול לצאת החוצה. ולהסתכל מהמחוץ. ולהגיד, אני רוצה, הוא מקבל את זה שאשתו של שימשון תבגוד בו, וששימשון ירצה זה שאשתו בוגדת בו. זה המציאות אבל. נכון, כי זה בדיוק מה שהמציאות. כאילו, תחשוב שאתה המציאות, תסתכל משם. בכל דבר? כן, אז לא לך בעיה. ואם תרצה שיהיו לך בעיות, מה אתה צריך לעשות? להגיד, מה אני, מה אני, אני שימשון. איך שאתה הופך להיות שימשון, ישר יש לך בעיות, כל שני. זה מה שהסברתי קודם, מי שיש לו דעה עצמית, מה אני רוצה. אבל איזה היפוך של אביבה? עכשיו, למה זה היפוך? כי אני אמרתי הפוך. לא אכפת לך מה המציאות רוצה, תגידי מה אני רוצה. תגידי את האמת. תזדהי עם שימשון. אז אם אני אקח את זה או לפה או לשם אני... העיקר שתלך עד הסוף. אפשר גם לגמרי? לגמרי עוד את זה. מה שאת רוצה אפשר, רק שיהיה עד הסוף. לא. עכשיו בוא נסביר. אם היא תלך עם עצמה עד הסוף. בוא נגיד שנעשה היפוך. מה שהסברתי לה, נעשה עליו. לא יודע, דוגמה. נגיד אשתו בוגדת בו. אוקיי. טוב לך מזה שהיא בוגדת בך? לא. אוקיי, אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? אז תגיד לעצמך, אני רוצה את זה שהיא בוגדת בי. לא, אני לא יכול. למה אתה לא יכול? כי המציאות לא נותנת לי להגיד שאני רוצה את זה. מה אכפת לך מה המציאות רוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה שהיא תבגוד בך? לא. אתה מרגיש מזה רע? כן. אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? אתה רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בך? יפה, מה שאתה צריך לעשות זה להתמקד מה אתה רוצה, לא מה המציאות רוצה. אני לא רוצה להרגיש רע מזה שהיא בוגדת בי, ולכן אני ארצה את זה שהיא בוגדת בי. אבל אני חושב בדרך שלה, לא בדרך שלה. זה אותו דבר, זה אותו דבר. אותו דבר, אותו קרק בדרך שלה. תקשיב, שתך בוגדת בך. עכשיו, אתה אומר לעצמך, אתה שכח את אלוהים, לא אכפת לך למציאות, תהיה עם סופר אגו. כאילו, בוא נעשה את ההיפוך, תהיה עם סופר אגו. דוגמה, היא בוגדת. טוב לך עם זה שהיא בוגדת? אתה רוצה לסבול מזה שהיא בוגדת? אם כן, אין בעיה. לא, כי אם כן, אין בעיה. מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד לעצמך, אני רוצה את זה שהיא בוגדת. אבל אתה לא יכול, הוא לא רוצה. למה אתה לא יכול? כי אתה אומר, אין לי אפשרות. המציאות לא נותנת לי, נכון? כי זה נדע שזה דבר רע. שקר. שקר, תגיד, זה טוב, אני רוצה את זה. מה אכפת לך? עשה הכל בשביל להוכיח את זה שזה טוב. אתה עכשיו תחשוב שאתה אשים, שכח את הלאים. זה מה שהיא הציעה, ואתה אמרת תהיה אמיתי, תצא בלי להאמין. לא, אז הוא בואו לצאת, אבל אצלי זה מה תקשיבי. עד הסוף בצד שלה, אבל הוא גיד זה מהצד שלי בהיפוך עד הסוף. תקשיבי, אשתו בוגדת בו, הנה, הוא עומד, אשתו בוגדת בו, אוקיי, הנה בוגדת בו. אני בכלל לא מזה. זה יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת, קח את האגו שלך, תנמיך אותו. לא אכפת לי מה שימשון רוצה, אני מתכחש לשימשון, לא מעניין אותי שימשון, מה המציאות רוצה. המציאות רוצה שיבגדו בשימשון, מקובל. שימשון שובד מזה, מקובל. לא אכפת, אני כלום, אפס מאופס, כלום. בסדר? אין בעיה. מה המציאות רוצה? מקובל. בסדר? יש אפשרות הפוכה. אשתו בוגדת בו. אוקיי, מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש רע? לא. לכן אני אגיד שזה טוב. אבל אי אפשר להגיד שזה טוב. אני אגיד שזה טוב כי ככה אני רוצה. שלום האדם לא אומר זה טוב, הוא אומר לא, אבל זה לא טוב, זה כן טוב, אבל המציאות היא שזה רע. מה אכפת לך מה המציאות חושבת? מה אתה רוצה? אתה רוצה להרגיש רע? לא, אז תגיד שזה טוב. למה בן אדם לא אומר שזה טוב? כואב לך ממש. כאילו הבנתי, אבל זה לא משנה מה שהבנתי קודם. למה בן אדם, אופציה אחת, לא אכפת לי מה אני רוצה, מה המציאות רוצה. אבל את זה אתה בסוף אגב, בשניהם אתה רוצה את זה בסוף, זה כל היופי. אני לא יודעת בסוף של הסיפור שלה זה שהיא אמורה לרצות את זה שהיא לא רוצה. מה אמרנו? בסופו של דבר היא לוקחת את כל החסרונות. למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? וואלה, אין שום סיבה שאני לא רוצה את זה. זה אומר למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? לא, בסוף היא מגיעה, בסוף היא... אם היא לא רוצה את זה, זה נקרא שהיא רוצה את זה. אם בסוף היא שואלת רגע, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה? בסוף היא מגיעה לפרספקטיבה של המציאות שרוצה את זה. הבנת? היא לא רוצה משהו מבחינה יחסית.
לא לרצות משהו פירושו יחסי, באופן יחסי אני לא רוצה, כי זה טוב וזה רע. עכשיו, מה יש מחוץ ליחסי? אתה מוחלט, נכון? עכשיו, שהיא שואלת את עצמה, למה אני באופן יחסי לא רוצה את זה? כי באופן יחסי אני חושבת ככה, אבל למה באופן יחסי אני חושבת ככה? כי באופן יחסי אני חושבת ככה, אבל למה חושבת ככה? באופן יחסי, בסוף הגענו לאיפה? למחוץ ליחסי, למוחלט, אז באופן מוחלט, ככה זה וזהו. ככה זה, ככה זה התחושה הזאת של הסבל, אני אומרת שאני אומרת פה, אני חושבת פה, כאילו... בסוף, כשאת אומרת אני, למי את מתכוונת? אם את מתכוונת לזה שסובל, אז את נשארת בסבל. יש מציאות, המציאות היא מחוצה לך. היא אחראית למה שקורה לך, או שהיא לא אכפת למה קורה לך. כן. יש את שני הצדדים. הבנתי, זה כאילו, זה מה שהתחלת איתו. תבחרי את מה שבא לך, מה שאת הכי מתחברת, תבחרי. רק תלכי את זה עד הסוף. בוא נסביר את זה עוד פעם. זאת אומרת... אופציה אחת אומרת, קח את האגו שלך, תנמיך אותו. מה זה מה אני רוצה? מה המציאות רוצה? המציאות רוצה שהיא תבגוד, תבגוד. המציאות רוצה שאני אסבול מזה, תסבול. אני אתרום את זה גם, אתה אומר. קודם כל, אל תתנגד. אל תסבול, אל תתנגד. תיישר קו. תהיה שקוף. תעלים את עצמך, תהיה שקוף. מה המציאות רוצה? רוצה שיבגדו בי? מקובל. רוצה שאני אסבול מזה? מקובל. מה שהיא רוצה? מקובל. למה ככה? לא, אני כלום, כלום, אפס מאופס, לא שווה כלום, לא מבין כלום, לא יודע כלום, כלום. זהו, סגור, תמחק, זהו. עכשיו, זה נורא הגיוני, אבל... אי אפשר לעשות את זה. אני מסביר לך.